עם קצת אבנית שיש לנו בצנרת, ככה אנחנו אוהבים. אתה רוצה את הכוס מים, נכון? אתה רוצה לשתות. לא, נכון? מים זה לא בשבילך, אתה רוצה משהו קצת יותר חזק, אתה... אני רואה, אתה... בא לך אולי איזה יין, נכון? אתה נראה כמו מישהו שאוהב יין. בוא נשים לך יין, מה אתה אומר? יין, אוקיי. בוא ניקח קצת יין. זה לא יין. מה אתה אומר? מה? הוא עושה את זה יין. איך אני... איך אתה אומר היין? נראה טוב? נראה טעים? לא? לקוח קשה אתה. מה יהיה? מה בא לך לשתות? באמת אפשר לשתות את זה? אני יודע. אתה ילד קטן, מה? יין זה לא בשבילך. ילדים קטנים לא שותים מים. אז אם הוא ילד קטן, אז הוא בא לפאב של הארי. אתה רוצה חלב. ילדים קטנים שותים חלב, נכון? אז הנה, חלב. מה? עדיין רואים ברון. זה צבעי מחל. עדיין רואים ברון. זה לא. עדיין רואים ברון. אתם רואים לדבר הזה זה היין. אוקיי. זה לא היין. מה אתה אומר על החלב שלנו? הרגע יצא מהפרה. אתה ראית. הרגע עשינו אותו. כתפנו תרים הבוקר. נראה הרבה יותר טוב, נכון? מה אתה אומר? לא, עדיין לא. אני יודע. אתה לא ילד קטן. אתה רוצה משהו חזק. אתה רוצה משהו שיעזור לך להעביר את היום. אתה רוצה בירה, נכון? זה בירה. אז הנה, בשבילך, בירה. לא, דווקא אני הייתי בטיפולה. מה אתה אומר? אימא'לה. טוב, תודה רבה. יאללה, בוא.